שיר, נו בואי, צריך להכין את הסרט, אין זמן. אבל אחר כך! יאללה, תן לי עכשיו! אני לא יכולה עכשיו לנסות השיעורים לכיתה א'. מה עם הסרט? כל הזמן, סרט סרט! גל, בואי נצלם עכשיו סרט לראש השנה. אני באמצע, אבל לא עכשיו. כל הזמן באמצע. אבא, אפשר את המחשב שלך, יש עדכון ברובלוקס. רון, בואי נעשה סרט לראש השנה. רגע, אבא, אני שומר אצלי בסנייק. טכנולוגיה. שיר, בואי נצלם. אז מה, גם השנה לא נעשה סרט? אף אחת לא רוצה. מה הבעיה? תעשה עם היין.